שאומרים לילד כמה פעמים צריך לומר לך להרים את המגבת מהרצפה, או צוות הנקראות בחופש, לכן הכביסה שאתם זורקים צריכה להיות בתוך סל הכביסה ולא מסביבו. למה צריך לצעוק בבית הזה כדי שמישהו כאן ישמע? למה אני לא יכולה לבקש יפה ולדעת שעושים את מה שביקשתי? מה כבר ביקשתי? אתה מתווכח איתי כל כך הרבה זמן, וכשבזמן הזה היית יכול לעשות את המטרה פעמיים, ועוד נשאר לך זמן לשוקו. אם את אימא לילדי גן ויסודי, ומצאת את עצמך אומרת את המשפטים האלה בבית, או לפעמים גם בלב, הקבוצה הזו נולדה בשבילך. אז נעים מאוד, אני רחלי דלויה, מורה לאנגלית ומשחקולוגית. לפעמים אנחנו רוצים לשים גבולות בבית, אבל הגבולות האלה לפעמים מאחרים את האווירה. איך נדבר מה שאנחנו רוצים בלי להוציא את הגרון ואת העצבים? איך נשמור על האווירה טובה בבית בזמנים נחוצים כמו ימי שישי? מוזמנת להצטרף אליי לקבוצת וואטסאפ ייחודית.